היום אני הולך לדבר על השפעת הריצה על השרירים שלנו, שאנחנו נדרשים אליהם אחר כך בריצה, ואני רוצה לדבר על הפתרון שיכול לתחזק אותנו לאורך זמן, על מנת שנוכל לא לפגוע ביכולת הריצה שלנו לאחר הרכיבה הממושכת. אני מדבר מתוך ניסיון אישי, אני בן 55, מי שמכיר אותי קוראים לי דן, מאמן קבוצת ובעלים קבוצת דן פורן, אני מאמן טריאתלטים לאיש ברזל, אני עצמי עשיתי 9 איש ברזל. ואחד הדברים שמאוד מאוד השפיעו עליי לאחרונה זה בעיקר הנושא של הריצה בשנתיים האחרונות. סבלתי מכאבים בירכיים, ביכולת שלי לפתח מהירות, וזה לאחר חפירה שלי להבין מאיפה זה נובע, הבנתי שזה בעיקר ממנח הנגש. אז לתוך זה אני רוצה לשתף אתכם וגם לתת לכם כלים וכמה תרגילים בסיום שתוכלו לעשות אותם על מנת לתחזק את זה לאורך זמן. למעשה רכיבה בטריאטלון, אנחנו נדרשים אליה למשך זמן ממושך כחלק נכבד מהאימונים שלנו. אם מסתכלים על חצי איש ברזל או איש ברזל, זה נע בין 150 קילומטר שנגמע בשבוע עד 400 קילומטר ואף יותר. זה מדובר על 5 עד 12 שעות רכיבה בשבוע, זמן מוקף. והמנח הזה של הרכיבה, בעיקר אם אנחנו רוצים רכיבה אווירודינמית, בין אם זה באופני כביש או אופני נגש, אז למעשה זו רכיבה סגורה. אנחנו סוגרים את מפרק הירך. וברגע שאנחנו סוגרים את מפרק הירך, יש לזה השפעה מאוד מאוד גדולה על השרירים שנסגרים כתוצאה מכך. בכלל, תנועה מחזורית שהיא ממושכת, גם אם בריצה, שחייה או רכיבה, היא גורמת לנו לקיצור השריר ולחוסר באלסטיות שלו. אז קל וחומר, אם אנחנו מדברים על רכיבת נגש שיש לנו באיש ברזל, אז או רכיבה אווירודינמית ונמוכה, אנחנו סגורים יותר באזור מסוים, ויש לזה פיצוי על ידי שרירים אחרים שנפגעים, ואנחנו למעשה יוצרים עומס שהשלבים אחר כך הם כאב, אחרי כאב פציעה, ויש לנו איזושהי תקרת זכוכית שאנחנו מתקשים לפתח או לשפר אותה בריצה, ועל זה אני רוצה להתעכב יותר. אבל נשאלת השאלה בכלל, אם אני אקח מתאמן ואתן לו לרכב, האם הוא ישפר את הרכיבה שלו והכל יהיה בסדר? אז לרוב כן. אם ניקח בן אדם שרק התחיל לרכב, וניתן לו רק לרכב, בלי תרגילי התנגדות, ובלי זה, נעביר אותו מאופני כביש לאופני נגש, יהיו שיפורים, ותמיד השיפור ייראה טוב, אבל יש לזה השפעה. ההשפעה תורגש בעיקר בריצה, ביכולת שלנו לפרוץ שם את תקרת הזכוכית שלנו, כתוצאה מכך שאנחנו פוגעים כתוצאה מהמנח הסגור, בשרירים מסוימים שאחר כך נרגיש אותם בריצה. אז כמו שאמרתי, שיפור כן יהיה לנו, אבל אם אנחנו מסתכלים, ותמיד ההסתכלות היא ל-long distance, להסתכל על אורך חיים, לא על תחרות אחת, אלא כשמסתכלים לאורך זמן, אז רואים את ההשפעה שיש לנגש, או לרכיבה סגורה במנח סגור, על היכולת של הריצה. ופה נקודה שהיא מאוד מאוד חשובה, שאנחנו חייבים לטפל בה, להכיר אותה. אז כמו שאמרתי, מנח הרכיבה בנגש או בכביש אווירודינמי יוצר עומס מוגבר על השרירים הקדמיים של הירך. בתנועה הזאת נוטה להתקצר האלף פלוז, ויש לנו גם נטייה לעומס על ה-TFL, זה שריר קטן כאן שמחבר את ה-ITB. בנוסף, יש לנו את שריר הישבן, שהוא אחד השרירים החשובים ביותר בריצה וגם ברכיבה. ממנו אנחנו נותנים את הכוח, אבל הרבה מאיתנו סובלים משריר ישבן מוחלש, כי אם אנחנו מתייחסים רק לאימונים של ריצה ורכיבה, אנחנו לא מספיק מחזקים אותו, כמו שאנחנו היינו רוצים שהוא יהיה חזק. הפיצוי מגיע תמיד משרירים אחרים. אז אנחנו כן יכולים להשתפר על ידי זה שאם שריר הישבן חלש, אז השריר שמקשר מכאן את הירך, או מכאן יחפה, ויהיה עליו עומס יותר גדול, וימשוך את השרירים של הארבע ראשי, אז העומס הזה יוצר לנו למעשה איזשהו סוג של הדלקה של האזור לאורך זמן, ככה לפחות אני הרגשתי. זה אומר שהשריר ישבן חלש, ה-TFL, שאמרתי, מקשר את ה-ITB, מאומס יותר, מחפה, ה-ITB נמשך יותר ומושך ומדליק את הירך החיצוני, ונוסיף לזה המסטרינג שגם רוצה לחפות מאחור, מרגישים טוב מאוד את ההמסטרינג. זו תופעה מאוד מוכרת אצל טריאטלטים מעל גיל 50, כמו שאמרתי, אני מעל גיל 55, אז ככה חפרתי וראיתי שיש לא מעט כיתוב על הנושא הזה, שיש את התוצאה מעלייה בגיל וירידה בכוח הטבעי ועיבוד מסת שריר, אז אזורים האלה נחלשים ואנחנו מחויבים לפצות עליהם ולטפל בהם, כדי שנוכל להחזיק בצורה טובה ולא לפגוע, לא רק להיות רוכבים טובים, אלא גם
כטריאטלטים לרוץ אחר כך את הריצה כמו שצריך. הטובה הזאת היא משליכה לנו על הריצה. למעשה, בריצה, אם אנחנו רוצים לייצר מהירות, אנחנו מושפעים משתי דברים, אורך הצעד שלנו וכמות הצעדים שנכניס בדקה, הקדנס שלנו בריצה. עכשיו, אם אנחנו פוגעים כתוצאה מהרכיבה הסגורה הזאת, באלסטיות של השריר, באורך השריר, אז למעשה אורך התנועה שלנו יהיה מוגבל. או שהוא יכאב לנו ויהיה דלוק, ואם הוא לא יכאב לנו, הוא יתקצר, נגיד, במקרה היותר טוב, רק שהוא לא יכאב ויתקצר, ובמקרה הנוסף זה שלמעשה אנחנו מייצרים לעצמנו איזושהי תקרת זכוכית, אנחנו לא מצליחים לייצר אורך צעד ארוך יותר, כתוצאה מההגבלה שיצרנו. אם לעומת זאת נטפל בזה ונייצר לו את הגמישות הנדרשת ואת אורך הצעד, אז הוא לא יהווה עבורנו איזשהו מכשול שממנו אנחנו לא יכולים להתקדם. כפי שרואים במנח הסגור של הרכיבה, שאנחנו רוכבים ברכיבת נגש או אווירודינמיקה, אנחנו יוצרים עומס שמשפיע לאורך זמן על התפקוד של השרירים מסוימים, ויש לנו שרירים שמחפים עליהם. ואנחנו נדרשים לטפל בזה, כדי לא ליצור את העומס הזה, וגם, כמו שאמרתי, אני מסתכל בכלל על רכיבה, ריצה, כל דבר, כאורח חיים, לא על תחרות ספציפית, שבה הכל טוב, ומה שעשית הצליח לך, וזה בסדר, אבל אם מסתכלים על אורך זמן, ונדבר על 10 שנים, 10 תחרויות של איש ברזל, תקופות כל כך ממושכות, שאתה במנח כזה של רכיבה, עם הרבה שעות רכיבה, מחויבים אנחנו להתייחס לזה. ואני יודע שיש את הבריחה הזאת כמעט לכל אחד מאיתנו. אנחנו יכולים להשקיע 6 שעות באימון, ולעלות ישר לרכב, בלי לתת את 10 דקות שנדרשים, או את החימום הנדרש, ויש לזה השפעות מאוד מאוד חשובות, וככל שאנחנו מתבגרים, ההשפעות האלה חשובות, שנתייחס אליהם על מנת שנוכל להמשיך להיות טריאטלטים לעוד שנים רבות. אז אני רוצה בהמשך לתת 5 תרגילים מאוד מאוד בסיסיים, פשוטים, שאפשר לבצע אותם בכל מקום, ולתחזק את זה בצורה טובה, וגם זה תרגילי התנגדות וכוח, ו5 תרגילי מתיחות, שלמעשה יתחזקו אותנו בנושא הזה. אז כמו שהסברתי, כל תנועה מחזורית שאנחנו עושים, בין אם שחייה, רכיבה או ריצה, היא יוצרת לנו קיצור של השריר, פגיעה באלסטיות שלו, וברכיבה זה עוד יותר קיצוני, בגלל מנח שהוא מנח לא טבעי, מנח סגור, אז אנחנו חייבים להתייחס לזה. אז אנחנו נעבור לתרגילים. התרגיל הראשון, אנחנו נשים גומייה על הברך, ככה, נפשור על הברכיים, נשכב על הצד, רגל ב-90 מעלות, ממש עקב לעקב. המטרה שאנחנו נפעיל את שריר הישבן וננטרל את ה-FTL שאמרתי שהוא מושפע מאוד ברכיבה הסגורה. ואנחנו נעשה חזרות של בין 10 עד 20 חזרות לכל צד, להרגיש את ההתנגדות, למשוך למעלה, ולא לגרום לאגן לזוז, לא לעשות תנועה עם האגן, אלא רק עם הרגל, ממש כנפיים, ההתנגדות, ובצורה הזאת לספור לכל צד, בין 15 עד 20 פעמים, לא למהר, לאט לאט מרגישים את הקושי שיש, וכמובן, אחרי שעשינו צד ימין, אנחנו נעבור אותו דבר, הצד השני לקד שמאל, באותו מנח, אפשר לשכיבה, אפשר בטיפה הטיה של הגוף, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. נעבור לתרגיל שני, גם בשכיבה, נתנטרל רגע את הגומייה. אנחנו נצמיד את כפות הרגליים לישבן בפיסוק קטן, נשכב לאחור, נרים את האגן ונרים רגל אחת למעלה ונדקור כמה שיותר. הרעיון זה לדחוף עם הרגל את האגן למעלה. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. נעשה ככה 20 פעם לכל רגל. כמובן נחליף לצד השני, נרים את האגן ושוב נדחוף למעלה. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. אנחנו נעבור לתרגיל השלישי, זה פלנק צידי. מי שקשה לו, זה תרגיל יחסית קשה,
אנחנו מניחים את האמה ואת הכתף מתחת. אנחנו למעשה מרימים את האגן ומתחיל להרים את הרגל. מי שקשה לו רק מרים את האגן ונשאר בפלאג. זו התנועה. אני מרים את האגן וסופר 1, 2, 3, 4, וכמו שאמרתי, מי שקשה לו פשוט נשאר בפלנק של 50 שניות, דקה, ועובר לצד השני. מי שיכול, מניף רגליים, 20 הנפות, ועובר לצד השני. אז זה היה התרגיל השלישי, פלנק צידי. כמובן שעושים בצד ימין, מיד נעבור לצד שמאל. אותו דבר, הרמה, הנפות, ומי שלא יכול, רק פלנק צידי. נשתמש שוב בגומיה, נשים אותה בשוקית למטה, ועם התנגדות, כל הזמן נרגיש את ההתנגדות, לא נשחרר את הרגל. התנגדות, משיכת הגוף, הרגל לצד, נעשה 10 תנועות לצד ימין, ו10 לשמאל, ואחרי זה שוב פעם 10, 10. תרגיל החמישי, אפשר גם מי שיש לו משקולת להוסיף משקל, ואם לא אז אפשר גם רק בצורה הזאת למצוא כיסא או כל דבר שהוא קצת גבוה, להניח רגל אחת עליו ולאבד את סקווט על רגל אחת בצורה הזאתי ולדחוף למעלה. 2, זה גם יציבות וגם אפשר לעשות אותו גם בלי כיסא, על ידי שאנחנו יורדים בצורה של יציבות. בצורה הזאת אני מוריד את הגוף נמוך ועולה למעלה, אותו דבר אבל בלי ההישענות, קצת יותר יציבה. אפשר כמו שאמרתי להוסיף משקולת לתנועה הזאת. למעשה אני לוקח נגיד משקל, מחזיק אותו, תדמיינו שזה משקל נגיד 10 קילו, ואני מוסיף עוד משקל, וכמובן עושים 10 חזרות או 15 או 20 לרגל ימין וכן ברגל שמאל. זה הכוח וההתנגדות, אם זה עם הגומייה ואם זה עם הדחיפת קרקע, לכל התרגילים האלה אני ממליץ לעשות את זה לפחות פעמיים 3, כי הם מאוד קצרים, מהירים, אפשר להקדיש לזה עד 10 דקות לכל סט, לכל סיישן כזה, אז אפשר להקדיש לזה פעמיים בשבוע עד 3, זה יעשה את העבודה. תודה רבה לכם.